אנחנו ניתן עכשיו את התעודות לכותבות, ולאחר מכן ניתן להם גם את זכות התגובה. זה לא יהיה תיאור מחדש של המאמר, אני חושב שדפנה עשתה את זה בצורה נפלאה, אבל אתם מוזמנות להגיב. אז התעודה הראשונה לפרופסור שולמית אלמוג. ודוקטור קרין קרמית יפת. לשבת פה, כי אנחנו מקליטים את זה לעבורות הבאים. אוקיי. יש פה עוד אחד. אז זה אנחנו אחרי שהם יסיימו, אני אתן לעומר. כמו שהבטחתי לשרון, אני אקצר גם לאור ההצגה הנפלאה והממצה של המאמר הנדיבה ששמענו כרגע מדפנה. אני רוצה לספר על הזרע שהמאמר צמח ממנו. חוויה ויזואלית. לי, אגב, זה קורה לא מעט, משהו שאני רואה, תמונה שאני רואה, והמראה הוא חזק מספיק כדי להנביט משהו שבהמשך לפעמים מתפתח לכלל מאמר משפטי. במקרה הזה התמונה הייתה תמונה שראיתי אותה במחנה צבאי בבסיס חיל הים באשדוד, כשביקרתי את הבן שלי, תומר, ששרת שם. ואיני קלטה על בית, על המבנה שבו שוכנות הבנות, יש שלט גדול וכתוב עליו הכניסה לבנים אסורה, סימן קריאה בפקודה, שלושה סימני קריאה, כשעל ביתן הבנים יש כמובן שלט מקביל. התמונה הזאת, היה בתמונה הזאת משהו שחשתי אותו, שחוויתי אותו כצרימה. כצרימה שגרמה לי לחשוב. התחלתי לדבר גם באותו ביקור עם החיילים והחיילות על משמעות הדבר, על משמעות השילוט הזה ועל משמעות הפרקטיקה שהוא כופה על מהלך השירות של חיילות וחיילים. ומהצרימה הזאת החלה המחשבה על השילוב הראוי. כלומר, תחילתה של המחשבה הייתה בהקשר מאוד ספציפי שלא קשור לחיילים וחיילות דתיים, אלא דווקא לחיילים וחיילות חילוניים, צעירים, באותו תפקיד לפעמים, באותה דרגה, שמנועים לשהות במחיצה אחת בגלל אותה פקודה, בגלל אותו שילוב ראוי במרכאות כפי שכתבנו במאמר, או מנועים, למשל, מלקיים יחסי מין, למרות ששניהם חפיצים בכך ואין שום מניעה מכוח הדינים החדשים שאנחנו מכירים, דיני הטרדות המיניות וכדומה. והמניעה הזאת, החציצה הזאת, מתקבלת על ידי החיילים כמשהו לא נעים כזה, מעצבן, אבל מובן מאליו, כי זה נגזר כנראה מצרכים של העניין שיש לו מעמד על, עניין הביטחון. וכמו הרבה היבטים או ביטויים אחרים של צבאיות בהוויה הישראלית, גם זה אחד הביטויים שאין שואלים בקשר לנחיצותם האמיתית, בקשר לזיקה האמיתית בינם לבין סוגיות של ביטחון.
והתחלתי לחשוב על על העניין הזה, האם זה באמת הכרחי, השילוב הראוי הזה, הרי אנחנו מטילים על החיילות והחיילים שלנו כל כך הרבה חובות, שנים של ניתוק ממהלך החיים הרגיל, ושירות צבאי שלפעמים כרוך בהרבה יותר מאי נוחות, בסיכון חיים, האם יש באמת צורך חיוני להטיל עליהם גם את המגבלה הזאת? המבוא למאמר שלנו, שמתאר סצנה מהסרט הנפלא, אפס ביחסי אנוש, סרט שממנו לקוחה פרפרזה שמשולבת בשם המאמר, מדגים את הפן הזה של הדברים באמצעות סצנה משעשעת כזאת שמבליטה את הצד הקומי של פקודת השילוב הראוי ואיך היא נתפסת בעיני חיילים וחיילות חילוניים. בשלב הזה התחלתי לשוחח עם קרמית על העניין, על הנושא, והחלטנו לקיים ביחד משפט מבוים בפקולטה למשפטים שילבן את הסוגיה. המשפט המבוים, שיתוף הפעולה והמחשבה עם קרמית הוביל להרחבה משמעותית של היריעה. מהסוגיה הראשונית שממנה התחלתי, המאמר צמח לכל מה שדפנה תיארה בהרצאה שלה, אז לכן אני מדלגת על החלק הזה, לא אחזור עליו. ובעקבות הבירור והליבון שערכנו, הסתבר לנו שהפקודה הצנועה הזאת, שלא הייתה קיימת בכלל כשאני שירתתי בצבא, אולי כשרובכם שירתת, המבוגרים שבינינו שירתו בצבא, הפקודה הזאת התחבר, זה גם עלה מהדברים של דפנה, שהיא מעין מיקרו-קוסמוס של המצב הישראלי המורכב, הבעייתי, על ניגוד האינטרסים שבו, מאבקי השליטה שבו, ההסכמות והפולמוסים שכל כך מאפיינים אותו. הכל נמצא בתוך הפקודה. והתוצאה של אותו ליבון שאחר כך נמשך לאחר המשפט המבוים המוצלח, וזה הרגע להודות לפרופסור יגיל לוי שליווה אותנו לאורך פרויקט החשיבה על המאמר וגם במשפט המבוים במסירות יוצאת מן הכלל, תודה רבה יגיל, שלא לדבר על ההשראה שקיבלנו מכתיבתו החלוצית והחשובה בתחומים שאנחנו עוסקים ועוסקות בהם כאן. אז אני רוצה לסיים בתודות וברכות. תודות מעבר לתודה שכבר השמעתי, תודה לוועדת הפרס הנכבדת שבחרה להעניק לקרמית את פרס החוקרת הצעירה, פרס היוקרתי. תודה מיוחדת לפרופסור דפנה הקר ולמערכת עיוני משפט שהיא עומדת בראשה, על תהליך עבודה משותפת יוצא מן הכלל. אני מכירה תהליכי עבודה כאלה עם כתבי עת, מול כתבי עת בישראל במשך שנים ארוכות, והתהליך הספציפי הזה בלט ביותו מאתגר, מהנה ומעלה תרומה עצומה להשבחת המאמר. ואני רוצה לפנות עכשיו אלייך, לקרמית. קרמית, את התברכת בכישרון, בתבונה, בחריצות ובנחישות יקרי מציאות. ואני התברכתי בהזדמנות לאחד כוחות איתך ולגלות את האיכות היוצאת דופן של הכישורים האלה יותר מפעם אחת. אין לי ספק שצפוי לך עתיד פורה ומזהיר, רצוף ב... זה גם הנאה בממשל. בסוף אני אברך גם אותך. רצוף בעניין הערכה והרבה הרבה סיפוק. עלי והצליחי, חברתי היקרה. וברכות לאבא של קרמית ולאחותה, שאני שמחה מאוד שהם יושבים איתנו ברגע השמח הזה.